ברוכים הבאים לספריית פיג'מה באמריקה. ספר החודש, עליזה הברווזה והחברים. מאת חי אב. הנה עליזה הברווזה. מי יביא לי אוכל? מי יביא לי מים? מי יביא לי את הנעליים? היא שואלת. מה, היא לא יכולה להביא בעצמה? היא יכולה, אבל היא מתעצלת. עליזה הברווזה. עליזה הברווזה מתעצלת. מי פעל עליזה הברווזה? דני הקיפוד! דני הקיפוד הוא חבר של עליזה הברווזה. למה הבית שלך כל כך מלוכלך? שואל דני הקיפוד. ומי ינקה לי את הבית? עונה עליזה הברווזה. מה, את לא יכולה לנקות בעצמך? שואל דני הקיפוד. אני יכולה, אבל אני מתעצלת. עליזה הברווזה, עליזה הברווזה מתעצלת. דני הקיפוד הולך, ומי בא? זוזיק העכבר. זוזיק העכבר הוא גנב ידוע. הוא בא בשקט בשקט, פותח את הדלת, ורואה על השולחן עוגה. הוא נכנס בשקט בשקט, מתקרב, מתקרב, לוקח את העוגה ובורח. ומה אתם חושבים, שעליזה הברווזה לא יכולה לרדוף אחרי זוזיק העכבר ולתפוס אותו? היא יכולה. אבל היא מתעצלת. עליזה הברווזה, עליזה הברווזה מתעצלת. מי בא עכשיו אל עליזה הברווזה? גדעון הדוב. גם גדעון הדוב הוא חבר של עליזה הברווזה. למה אין לך בכלל אוכל בבית? שואל גדעון הדוב. ומי יקנה לי אוכל? עונה עליזה הברווזה. מה, את לא יכולה לקנות בעצמך? שואל גדעון הדוב. אני יכולה, אבל אני מתעצלת. עליזה הברווזה, עליזה הברווזה מתעצלת. גדעון הדוב הולך, ומי בא עכשיו אל עליזה הברווזה? אף אחד לא בא אל עליזה הברווזה. למה אף אחד לא בא אליי? שואלת עליזה הברווזה. מה, היא לא יכולה לטלפל החברים שלה ולהזמין אותם אליה? היא יכולה, אבל היא מתעצלת. עליזה הברווזה, עליזה הברווזה מתעצלת. הנה עליזה הברווזה. היא יושבת לבדה בבית, הבית שלה המלוכלך. אין לה אוכל במטבח, אין לה חבר, ואין לה עם מי לדבר. מה תעשה עכשיו, עליזה הברווזה? עליזה הברווזה, עליזה הברווזה, מה היא תעשה עכשיו? עליזה הברווזה לוקחת מטאטא ומנקה את הבית. היא לוקחת סל והולכת למכולת. אחר כך היא מטלפנת לחברים שלה. טררר, דני הקיפוד! אתה יכול לבוא אליי בשעה חמש? כן. טוב. טררטר. טר. גידון הדוב, אתה יכול לבוא אליי בשעה חמש ורבע? כן. טוב. בשעה אחת, אליזה הברווזה הופעה הוגה. בשעה שתיים, היא שמה את ההוגה על השולחן. בשעה שלוש, היא שוכבת לנוח ונרתמת. בשעה ארבע, מישהו עומד ליד הדלת של אליזה הברווזה. מי זה עומד ליד הדלת של עליזה הברווזה? זוזיק עכבר! הוא מריח את העוגה, הוא פותח את הדלת, בשקט בשקט, ורואה שעליזה הברווזה ישנה. הוא נכנס, בשקט בשקט, מתקרב, מתקרב, אבל פתאום עליזה הברווזה פוקחת את העיניים, קודם עין אחת, אחר כך את העין השנייה. ואז היא מתעוררת וקופצת ומגרשת את זוזיק. זוזיק בורח. עליזה הברווזה מתלבשת יפה, ובשעה חמש, טוקטוק, טוק, מי בא? דני הקיפוד. ובשעה חמש ורבע, טוק, טוק מי בא? גדעון הדוב! דני הקיפוד מביא אגוזים, גדעון הדוב מביא דבש. הם יושבים ליד השולחן. אוכלים, מדברים, ואף אחד לא יכול לתאר לעצמו כמה טעימה הייתה העוגה שעפתה עליזה הברווזה. זה סוף הסיפור עליזה הברווזה והחברים מאת חיה שנהב. ראיתם שלעליזה הברווזה השתלם לאפות עוגה ולהזמין את החברים שלה. האם גם אתם אוהבים להזמין את החברים שלכם? ומה אתם אוהבים לעשות ביחד?